אמהות יקרות, ברוכות הבאות לכנס הווירטואלי מהות האימהות. אני שמחה שבחרתן להאזין להרצאה שלי. רוצים לישון על זה? שמי ליהי, לי ג'ילט סנטו, בעלת תואר ראשון בחינוך, BED, מורה, גננת ומחנכת בישראל. חינכתי 17 שנים במערכת החינוך ומזה כ-11 שנים בעלת גן ילדים פרטי. אני יועצת שינה מוסמכת ומאמנת ילדים להצלחה, להצלחה רגשית, להצלחה קוגניטיבית והצלחה חברתית. בשנה האחרונה אני מובילה את התוכנית מנהיגים צעירים בפורטל המומחים אסקימו. היום אני רוצה להתמקד בייעוץ שינה, ואני רוצה לפתוח את ההרצאה שלי בסיפור מאוד מיוחד מתוך הספר סיפ הורים. כתבה אותו נירה קפלנסקי. הסיפור מספר על ניאנג'ה והשבט שבכה בשעות הערב בכיכר. כל יום בשעות הערב אפשר היה לשמוע בכפר של ניאנג'ה צלילים מוזרים שהגיעו מעבר להרים הרחוקים ולא פסקו עד לשעות הלילה מאוחרות. בכפר של ניאנג'ה חשבו שאולי אלה קולות של חיות או אולי אלו קולות של שיחות הלילה בין הכוכבים. ניאנג'ה היה בחור סקרן והחליט לפתור את התעלומה בעצמו. הוא יצא לחפש את מקור הקולות והצלילים המסתוריים. כשניאנג'ה הגיע אל מעבר להרים והחמה שקעה והכוכבים הראשונים בשמיים העירו, הוא שמע את אותם הצלילים המיוחדים. ובאותו מתקרב אל הכפר, לא האמין למראה עיניו. שעת הערב, אבל כל ההורים וכל הילדים של הכפר יושבים בכיכר המרכזית ובוכים. ניאנג'ה הקשיב בקשב רב לקולות ושמע, כמה חבל שהיום נגמר וכמה חבל שצריך להפסיק לשחק ביחד. בכו ההורים, אנחנו נתגעגע, ובכו הילדים, אנחנו נתגעגע עוד יותר. כל הילדים וכל ההורים בכו מאוד על שהיה להם להיפרד, כל אחד למיטתו לשנת הלילה. ניאנג'ה לא האמין שסבלו של כל הכפר נמשך כל כך הרבה זמן מבלי שנמצא פתרון, והוא היה עצוב בשבילהם. עכשיו נעצור רגע את הסיפור ונחשוב, האם כולנו מבינים למה השבט בכה? ההורים בכו, הילדים בכו. אז כן, לשניהם הפרידה הייתה קשה. שינה היא פרידה, פרידה לכל דבר ועניין. הילדים אינם יודעים להבדיל אם הם נפרדים מההורים לשעתיים, 5 דקות או 10 שעות, ולכן כדי שהילדים ישנו שינה רציפה ולילה שלם במיטה שלהם, צריך ללמד אותם וגם להכין אותם לפרידה בלילה. אחת הדרכים להקניית הרגלי שינה נכונים היא טקס שינה קבוע. קבוע זה אומר שזה חוזר על עצמו מדי יום. טקס השינה צריך לכלול בתוכו ארוחת ערב, מקלחת ופעילות שמשלבת מגע. אני באופן אישי ממליצה להורים על הקראת סיפור תוך כדי חיבוק. אבל כן, אפשר לשנות את סדר הפעולות. זאת אומרת שאפשר לעשות קודם מקלחת ולאחר מכן ארוחת ערב. אבל מה שהכי חשוב זה להיות עקביים. עקביים בסדר כדי ליצור הרגלים קבועים. עקביות מייצרת ביטחון גם אצל ההורים וגם אצל הילדים. בנוסף לפעילויות הפיזיות בטקס השינה, חשוב להסביר לילדים באופן מילולי את כל השלבים בטקס השינה ולהכין אותם לפרידה. דרך המלל והפעילויות שחוזרות על עצמן מדי יום, הילדים יבינו ויקבלו ביטחון שאנחנו ההורים נמצאים שם בשבילהם גם לאחר הפרידה בלילה. הביטחון יעזור להם לשנת לילה רציפה לאורך כל הלילה. כשאני מדברת על דרך המלל, על פעולה מילולית תוך כדי פעולה פיזית, זה אומר שאם אנחנו אומרים לילדים, עכשיו אנחנו הולכים למקלחת, לאחר מכן אנחנו הולכים לאכול ארוחת ערב, נספר סיפור, ואז נלך לישון, ניתן נשיקת לילה טוב, חיבוק אחרון, ונישן. זאת אומרת שאנחנו משלבים פעילות מילולית, מדברים לאורך כל הטקס שינה, מסבירים לילדים מה הולך להיות המשך הטקס. על ידי המלל
והעקביות, אנחנו מייצרים ביטחון. פעולה נוספת שאנחנו כהורים יכולים לעשות למען הילדים שלנו כדי שישנו שנת לילה רציפה, זה סדר יום. כן, כבר מגיל 5 חודשים הילדים זקוקים לשגרת יום קבועה. הם לומדים ומפנימים את סדר היום שלהם. סדר היום והקביעות חשובים ביותר ליצירת הרגלים ולבניית ביטחון לילדים. שגרת היום היא צריכה לתת מענה לשלושה צרכים, לצרכים פיזיים, לצרכים קוגנטיביים וצרכים רגשיים. צרכים פיזיים, אנחנו מתכוונים לארוחות מסודרות, כן, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב וכמובן ארוחות הביניים. צרכים קוגנטיביים, הכוונה היא ללימוד, העשרה, מסגרות לימודיות, ובצרכים רגשיים, הכוונה היא לזמן איכות, הקשבה לילדים שלנו. שגרת יום מסודרת וקבועה תעזור לילדים בפרידה בלילה ותתרום להם לשנת לילה רציפה. אני ממליצה להכין איזושהי טבלה, הורים וילדים, ולומר ולעשות יחד עם הילדים את סדר היום שלהם. קמים בבוקר, מתארגנים, יוצאים למסגרת הלימודית, אוכלים ארוחת בוקר, משחקים ביחד, גן שעשועים, זמן איכות, פיג'מה, ספר, כל מה שאתם רוצים, תכניסו לתוך סדר היום. תבנו את זה יחד עם הילדים שלכם, כמובן אם הם גדולים. אם הם צעירים, תבנו את זה אתם עבורם. אבל כשסדר היום יהיה מובנה ומוגדר ומסודר, זה יתרום לשנת לילה רציפה. זה יתרום לביטחון העצמי של הילדים שלכם. תראו לכם אתם עצמכן, האימהות. תראו לכם שאתן הולכות בבוקר לעבודה. אתן הרי רוצות לדעת מה יהיה סדר היום שלכם בעבודה. מתי הפגישות, מתי הטלפונים, מתי הפסקת העשר שלכם, מתי ארוחת צהריים. ואתן יודעות בדיוק מתי אתן מסיימות את העבודה והולכות הביתה. ומה קורה כשזה משתבש? נכון, זה לא נעים להגיע לסדר יום שאין בו סדר כל כך. אותו דבר עבור הילדים. צריך שיהיה להם סדר יום מסודר, מתוכנן ומאורגן. וכאן התפקיד שלנו ההורים, לעזור להם. הטיפ השלישי שאני רוצה לדבר עליו, אלה הצרכים הפיזיים של הילדים, האכלה והזנה. כן, התזונה מאוד מאוד חשובה, אין לה התפתחות הפיזית, אין לה התפתחות הקוגנטיבית, וכמובן גם להתפתחות הרגשית של הילדים. וכן, בואו נחשוב רגע גם עלינו כהורים. האם אנחנו יכולים ללכת לישון שהבטן שלנו קרקרת, עם תחושה של רעב? לא, אז גם הילדים. אותו דבר, לעתים ילדים שהם רעבים, קמים בלילה מבקשים תוספת של אוכל, ואפילו יש כאלה שגם מתקשים להירדם כי הם רעבים. לפני הקניית הרגלי שינה עצמאיים, חשוב שנבדוק ונכיר את הרגלי התזונה של הילד שלנו. חשוב לבדוק מה הוא אכל במהלך היום, מתי הוא אכל, הפרשי השעות בין הארוחות. במידה והילד שלנו נמצא במסגרת חינוכית, חשוב שאנחנו גם נבדוק במסגרת את הרגלי התזונה והשעות, וכמובן גם ההרגב התזונתי שהוא באמת אכן אכל. מי מאכיל את הילד? מה הוא אוכל? מה הכמויות שהוא אכל? ילד אמור לאכול כל 3 שעות במהלך היום. וכמובן, כבר מגיל 0.5 שנה לשלב מוצקים. וכל זאת אני אומרת במאמר מוסגר, וכן חשוב לפעול לפי ההנחיות של משרד הבריאות, טיפת חלב ורופא ילדים. אבל כן לשלב מוצקים. האכילה של המוצקים חשובה מאוד לתהליך שינה עצמאי. אכילת המוצקים נותנת לילדים תחושת שובע, וילד שהוא שבע, הוא יוכל לרווח את זמני הארוחות במהלך הלילה, ולישון שינה רציפה וארוכה. כן, אני מזכירה לכם שזה מה שאנחנו רוצים, לישון על זה. הארוחות במהלך היום חשובות מאוד גם לסדר היום של הילד, גם לתחושת השובע, ותזכרו טוב טוב, ילד רעב יקום בלילה לבקש אוכל. ואולי אפילו יתקשה להירדם. לכן עלינו לבדוק לפני כן, במהלך היום, מה הילד אכל, כמה הוא אכל, מה היו זמני הארוחות שלו. הגיע לילד לייעוץ שינה, שפתאום הבנתי שמארוחת הבוקר, בעצם הפעם הבאה שהוא אכל, הייתה ב4 אחר הצהריים. אלה היו המון המון שעות שהילד לא אכל.
ולכן בלילה הוא דרש בקבוקים ואוכל ותשומת לב הורית, שתכף נדבר עליה. לכן אני מציעה לכם, אמהות יקרות, קחו לכם איזשהו פסק זמן ותרשמו על דף נייר תיעוד של יומיים, שלושה, את זמני ארוחות של הילד. מתי אוכל וכמובן כמה אוכל. ותבדקו האם הכמות של האוכל שהוא אוכל במהלך היום אמורה להספיק ולהסביע אותו. הדבר הבא שאנחנו נדבר עליו בהרצאה זה זמן איכות, חלקנו קוראים לזה גם נוכחות הורית. הורים רבים מספרים לי, ליהי, הילד שלי עומד במיטה, עוקד, שר, צוחק, עושה הכל רק לא לישון, הוא אפילו גורם לי לצחוק, וקשה לי להתאפק ולא לצחוק עם מה שהוא עושה. אני אומרת להורים, רגע, רגע, בעצם הילד מחפש את תשומת הלב שלכם ההורים. אם אנחנו ההורים ניתן לילדים את המענה הנכון במהלך היום, הם לא יחפשו את תשומת הלב בלילה. וזו פעילות נוספת שאנחנו כהורים צריכים לעשות. אני קוראת לזה זמן איכות. אני ממליצה לכולנו, ובאמת לכולנו, במהלך היום לפנות כחצי שעה זמן איכות עם הילד. ואם יש יותר מילד, יותר מילד אחד במשפחה, כמו לרובנו, אז צריך לפנות זמן איכות לכל ילד וילד. בזמן האיכות הילד צריך לקבל את מלוא תשומת הלב של ההורים, וזה כולל מגע ומלל. בזמן הזה של זמן האיכות הילד מקבל את הביטחון ואת מלוא תשומת הלב שההורים נמצאים שם בשבילו ולמענו. ואז הילד יתרגל לקבל את המענה הנכון במהלך היום ויוכל לישון בביטחון מלא במהלך השינה בלילה. כן, אני מודעת לזה שאנחנו נמצאים בתרבות כזו שלכולנו יש קריירה, ולא תמיד ההורים יש להם זמן ועסוקים בעבודה. נכון, אבל יחד עם זאת תזכרו, אם אתם רוצים שנת לילה רציפה, צריך להתאמץ יותר במהלך היום, ולהכניס את זה לתוך סדר היום. עד חצי שעה, כמובן בהתאם לגיל של הילד, להיות עין מול עין עם הילדים. לא לכי אלכי, בלי טלוויזיה, בלי טלפונים, בלי אס-אמסים ובלי הסחות דעת נוספות. הורה וילד נטו. מה עושים בזמן האיכות? אפשרויות כיד הדמיון שלכם ושל הילדים. החל מלשחק, החל אפילו במטבח. אפשר להכין ארוחת ערב ביחד, לחתוך סלט, להכין מיקס תפוזים, מה שתרצו, להכין אפילו את שולחן הערב ביחד, את שולחן לארוחת הערב. אפשר אפילו לקפל כביסה ביחד, אז גם עושים חלק ממטלות הבית, וגם זמן איכות, הורה וילד. ההורים נמצאים יחד עם הילד, מקפלים כביסה, ממיינים, מפעילים כביסה, כל מה שעולה על דעתכם באמת כיד הדמיון שלכם ושל הילד. המטרה היא לתת מענה לצרכים הרגשיים של הילד, וכן זמן האיכות משפיע ישירות על הרגלי השינה של הילד שלכם. ואם אתם רוצים שהילד ישן שינה רצופה, צריך לתת לו את המענה במהלך היום, כדי שהוא לא יבקש אותם במהלך הלילה. הילד בדרך שלו מבקש מההורים לחבק אותו, להרים אותו, ומי מאיתנו לא מכיר, אמא אני צמא, אמא מוצץ, אמא אני רוצה מים, אמא אני רוצה בקבוקים, כולנו מכירים. אבל זה בדיוק אותה תשומת לב שעליה אני מדברת. תשומת הלב שהילד לא קיבל אותה במהלך היום, אז הוא מבקש אותה במהלך הלילה. כי הוא יודע שבלילה אמא או אבא, אחד מאיתנו, יקום וייתן לו את מה שהוא רוצה. אז זמן האיכות, אני רוצה לסכם, הוא נותן לילד ביטחון ויוצר תקשורת מקרבת בין ההורה והילד. והתקשורת הזו והביטחון יעזרו לילד לרכוש הרגלי שינה עצמאיים ולהיפרד בקלות מההורה לפני השינה. ואני מזכירה, מה עושים בזמן האיכות? הילד מקבל 100% מההורה, וההמלצה שלי היא לחצי שעה לפחות, וכמובן בהתאם לגיל של הילד. גם ילדים בוגרים יותר, שאתם יוצאים איתם לגן השעשועי, לפארק, אני ממליצה להורה להיות יחד עם הילד בגינה,
הרבה פעמים אני יוצאת החוצה לפארקים, לספורטק, ואני רואה את הילדים משחקים בנדנדות, במגלשות, כחבורה בפני עצמה, והאימהות יושבות בצד, מדברות בפלאפונים, שותות קפה, מדברות עם החברות, והילדים שיסתדרו לבד. אני רוצה להציע לכם שפה בדיוק בפארק זה הזמן לתת לילד את הזמן איכות שלו. גם פה זו הזדמנות נהדרת. ללכת עם הילד למגלשה, לעזור לו לטפס על הסולם, לנדנד אותו, לשיר איתו, לשאול אותו מה היו החוויות שלו מכל היום, לעזור לו לתווך בינו ובין ילדים אחרים, לעזור לו להגיע לאתגרים אחרים בנושא, בכל הנושא של מוטוריקה גסה ומוטוריקה עדינה. זה בדיוק הזמן לזמן איכות, גם בפארק השעשועים. וכן, ממש לא משנה מה הפעילות. החשוב הוא שהילד ירגיש וידע שזה הזמן שלו עם ההורה, זמן נטו. וגם אם אנחנו מקפלים כביסה או בגן השעשועים, ואז אנחנו מקדמים מיומנויות של מוטוריקה גסה ומוטוריקה עדינה וקואורדינציה, אז הרווח הוא הרבה יותר גדול גם להורה והן לילד. המתן מענה לצרכים הרגשיים של הילד, כלומר זמן איכות מדי יום ובאופן עקבי, יעזרו לילד לרכוש הרגלי שינה עצמאיים, וגם, כתיבו טוב, יעצימו ויבנו לו את ביטחון העצמי. הרי זה מה שאנחנו רוצים. מנהיגים צעירים שישנו טוב בלילה, ואנחנו כהורים נשען גם אנחנו שינה רציפה ונקום בבוקר לעבודה רעננים ובלי עיגולים שחורים מתחת לעיניים. ואם אנחנו נזכור את תחילת הסיפור שסיפרתי לכם על ניאנג'ה והשבט, כשגם ההורים וגם הילדים בחו והיה להם קשה להיפרד, אז כן, כל ארבעת הטיפים האלו שנתתי לכם יעזרו גם לכם וגם לילדים להיפרד במהלך הלילה ולישון שינה רצופה. ואתם רוצים לדעת איך ניאנג'ה פתר את הבעיה לשבט? והבכי של ההורים ושל הילדים הפסיק? אז בואו נקשיב. ובעוד ניאנג'ה מהרהר במחשבות, הגיע אלת היער. אלת היער החכמה, והיא דיברה בביטחון. מן ההתמדה תבוא ההקלה. מן ההתמדה תבוא ההקלה. שבוע ימים ייקח עד שיפסיקו הדמעות. ביום הראשון, השני והשלישי, יהיו הדמעות חזקות מתמיד. כן, בטוח שהטמעת הרגלי שינה חדשים זה לא תהליך קל ולוקח הרבה כוחות ואנרגיה הן מאיתנו ההורים וכמובן גם מהילדים. אבל אלת היער החכמה יעצה לאב ולאם לדמיין חוט זהב שמתוח וחזק חזק ונמתח למרחקים. והחוט הזהב מחבר את ההורים לילדים ושומר עליהם מוגנים ובטוחים. ולקראת ערב, כשישכיב ההורה את הילד, הוא יספר לו ויסביר לו על חוט הזהב שקושר ביניהם ומחבר אותם זה לזה וינעים לילד בשירים מרגיעים עד שירדם. ערב ערב יניח ההורה את הילד במיטתו. על ההורה להיות חזק באותם ימים. כי אלו ימי הדמעות הקשים, הן של ההורים והן של הילדים, כך אמרה אלת היער החכמה. ואם יתמידו ויהיו חזקים, יבחינו ההורים שהדמעות יפחתו מאוד לקראת שינה. וכך יזכו ההורים והילדים לשינה טובה, מתוקה ומחדשת כוחות ליום שיבוא. ההורים הקשיבו בקשב רב ושקט עמוק היה בכפר. ההורים והילדים חשבו על דבריה של אלת היער החכמה, ויחד החליטו לנסות ולקיים את העצה. ואכן, תראו מה קרה? ביום הרביעי הבכי נחלש, וביום השביעי כולם ישנו שנת לילה, ערבה ומחדשת כוחות. ההורים מחבקים זה את זה, והילדים מחבקים בובה או דובי, והחלומות נעימים, והבקרים תמיד מחייכים לתחילת יום חדש.
בכפר של ניאנג'ה לא הבינו שהקולות ששמעו שנים רבות לפתע פסקו ולא שבו עוד. אז כן, כדי שנצליח להקנות הרגלי שינה עצמאיים לילד שלנו, אנחנו צריכים להתמיד ולהיות עקביים. אני לא מבטיחה שזה ייקח לא שלושה ימים ולא ארבעה ימים ולא שבוע. כמובן שזה תלוי בילד וזה תלוי גם בהורים. בכוח ההתמדה, בכוח הרצון וביכולת לעשות את השינוי. חשוב להבין שהעקביות יוצרת הרגלים ובונה אמון וביטחון אצל הילד. העקביות וההתמדה יוצרים מערכת אמון שחשובה מאוד בתהליך הפרידה והשינה. בדיוק כמו ששחקן כדורסל מקצועי מתאמן כל יום על אותו תרגיל שמאמן נתן לו כדי שיצליח וינצח במשחק. אותו דבר אצל ילדים. החזרתיות, העקביות, עוזרים להם להטמיע הרגלים חדשים והתנהגות חדשה. העקביות צריכה לבוא לידי ביטוי הן במסרים המילוליים והן במסרים הבלתי מילוליים ההתנהגותיים. כמובן שהמסרים שלנו כהורים צריכים להיות אחידים. זאת אומרת שאם אנחנו אומרים את זה, אנחנו גם צריכים להתכוון לזה. ולא להגיד לילד, אנחנו נלך לישון, אבל אנחנו בעצם כהורים, קשה לנו הפרידה ואנחנו לא כל כך מתכוונים לזה, ובלב שלנו צובט אותנו כי אנחנו, הפרידה קשה לנו. כמובן שהמסרים צריכים להיות אחידים, גם המסרים המילוליים וגם המסרים ההתנהגותיים. העקביות תיתן לילדים וגם לכם ההורים את היציבות והביטחון שנדרשים לתהליך ליצירת הרגלי שינה רציפים. אני מאחלת לכן, אמהות יקרות, שינה טובה, רציפה ומתוקה. אני שמחה שהקשבתן להרצאה שלי, רוצים לישון על זה, ואני רוצה להזמין אתכן להמשיך לעקוב אחריי, ללמוד ולהנהיג עם התוכנית מנהיגים צעירים בפורטל המומחים אסקימו. וכן, בתחתית יש לכם מתנה ממני אליכן. תודה רבה.